טוב, אנחנו נתחיל. ערב טוב לכל מי שיצטרף. אה, אם יש אנשים עוד שרוצים להצטרף, אז יש עוד קצת מקום בזום, ויש גם שידור חי בפייסבוק. אה, אז שוב, תודה רבה למי שהצטרף. הזום שלנו הערב, שהוא הזום ה-40 במספר בשנה ומשהו האחרונים, יעסוק בנושא של בחירות. בתוך המציאות הלא פשוטה שאנחנו נמצאים בה. האמת, כשאני יצאתי למילואים ב7 באוקטובר, אני חשבתי בתמימותי שבאיזשהו שלב, לאור האסון הכבד שקרה לנו, ולאור השבר, הממשלה או ראש הממשלה התפטרו, אבל כמו שאנחנו רואים זה לא קורה, ולא נהוג כל כך במדינת ישראל באופן כללי לקחת אחריות על דברים, וספציפית סביב ראש הממשלה הנוכחי, וחשבתי שזה יהיה נכון להקדיש את הזום הערב, גם לנסות ולהבין איך אפשר לגרום לזה שיהיו בחירות חדשות. בחירות, אני מזכיר, זאת לא מטרה כמו מחאה. בחירות זה כלי, כלי לקדם כאן השקפת עולם אחרת, לנסות ולתקן את הדברים שדרושים תיקון. אבל הבחירות האלה, אני חושב שהן הולכות להיות, אומרים את זה הרבה, אבל אני חושב שאולי הבחירות הקריטיות בתולדות מדינת ישראל, בגלל גם השבר, אבל גם ההזדמנות שיש בתוכן. הזדמנות לכמה דברים, הזדמנות, אני חושב, להנהגה חדשה, לפי לפחות כל הסקרים והנתונים. הזדמנות לדור צעיר ודור חדש שייכנס לתוך הפוליטיקה הישראלית, שהוא מקום קשה, אבל חשוב. הזדמנות לדעתי לבנות איזשהו חוזה חדש בין האזרחים לבין המדינה, בנושאים שונים ומגוונים. אני אתן אולי, רק אני אגע בכמה דברים בקצרה, אבל קודם כל להבטיח את זה שאנשים יוכלו לגור בביטחון בעוטף ישראל, בין אם זה בצפון ובין אם זה בדרום, דברים שאולי היו ברורים לנו מאליהם, שיש לנו כוח מגן חזק ועוצמתי, ושאנחנו בטוחים בבית שלנו. אני חושב שאנחנו צריכים לבנות מחדש את האמון של האזרחים במדינה. הדבר השני, להפוך את ישראל להרבה יותר יוזמת, יוזמת בנושא הביטחוני, יוזמת בנושא המדיני. בסוף מי שלא יוזם, אז הוא מופתע, ולפעמים גם מוכרע. אני חושב שבישראל של אחרי הממשלה הזאת, חשוב להחזיר את היוזמה לצד שלנו, גם המדינית וגם הביטחונית. בנושא הכלכלי-חברתי, אני חושב שיותר מדי שנים קידשנו את זה שהחזק ישרוד, והחלשים נזנחו בצידי הדרך, וגם הפרטנו כמעט הכל, והמדינה פתאום מגלה מחדש את החשיבות של חקלאות ישראלית, של תעשייה ביטחונית ישראלית, של פסיכולוגיה ציבורית, של החשיבות של שירותי רפואה ציבוריים, חינוך ציבורי. אז יש פה באמת, אני חושב, שינוי די משמעותי בקונספציה הזאת שצריך לעשות. גם בנושא דת ומדינה, אני חושב שיותר מדי שנים קידשנו או הפקרנו את היהדות אך ורק לחלק מהציבור החרדי או הדתי, אבל אני נוהג להגיד כמעט בכל מקום שאני מדבר, שמי שגר בתל אביב או בבאר שבע או בקיבוץ משמר העמק הוא לא פחות יהודי ממי שגר בבני ברק או במאה שערים. ולבסוף, נושא של דמוקרטיה. אני מניח שראיתם היום, יש דוחות בינלאומיים, שהדמוקרטיה הישראלית נחלשה ונפגעה,
ואני חושב שיש לנו כן הזדמנות לתקן את זה אחרי הבחירות. ואולי אני אגיד עוד מילה אחת, אני אגלה סוד שלא היהודים ולא הערבים הולכים מכאן לשום מקום, ואנחנו צריכים ללמוד, המתונים שבינינו, לחיות ביחד. ורוב הציבור היהודי והערבי רוצה לחיות כאן ביחד ובשלום ובשגשוג כלכלי, כדי שכל הדברים האלה ואחרים יקרו, כדי שהנורמליות, השפיות, ואולי גם הסדר הציבורי יחזור לכנו, יש קודם כל צורך להחליף את הממשלה הקיצונית הזאת, להביא לבחירות, והשאלה שאנחנו שואלים זה איך עושים את זה. ננסה לשאול האם הדבר הכי נכון זה הפגנות, עצומות, פעולה מול חברי כנסת ספציפיים, נדבר כמובן גם על מחאות אחרות שיש, מחאה, אני חושב שהנושא אולי הכי חשוב שיש היום על הפרק זה להחזיר את 134 חטופים. זאת אומרת, יש פה ערבוב של כל מיני דברים וכל מיני נושאים, ואנחנו ננסה לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות בשביל שיהיו כאן בחירות ובשביל שיהיה כאן טוב יותר ביום שאחרי. אז זה ככה איזושהי הקדמה קצרה, ואופיר, נראה לי שנעבור עכשיו לדוקטור אמיר פוקס, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. דוקטור אמיר פוקס איתנו, הנה, מצוין, ועכשיו גם נעשה לך unmute ונשמע אותך. אז דוקטור פוקס, נשמח, א', תודה רבה שהצטרפת אלינו בשעה מאוחרת זו. ושתיים, נשמח לשמוע ממך קצת, בסוף ואתה מומחה לעניין הזה, איך אפשר בכלל לגרום לבחירות, מה זה אי אמון קונסטרוקטיבי, מה זה אי אמון, האם הממשלה הזאת, אולי גם טיפה על הנושא של ועדות חקירה, האם יש איזשהו קשר לבחירות בכלל או לא, זאת אומרת, קצת שתיתן לנו רקע על הסיפור הזה של בחירות. תודה. אני לא מדבר על האיך מבחינה פוליטית, אלא איך מבחינה משפטית. מה הכלים החוקתיים שיש לנו להגיע לבחירות. קודם כל אני רוצה להגיד, הבחירות במועדן קבועות כרגע לאוקטובר 2026, שזה מה שלכאורה יקרה בתור ברירת המחדל, אבל צריך לומר שזה אחד הדברים הכי לא שכיחים שיש לנו מבחינת בחירות, זאת אומרת, זה כמעט אף פעם לא קורה, בוודאי בעשורים האחרונים, זה לא קורה, הבחירות לא מגיעות אף פעם במועדן, תמיד משהו קורה שמקדים אותה, אז זה קודם כל נקודת המוצא. אני אדבר טיפה על אי אמון, אין לנו יותר סתם הצעת אי אמון, מאז 2014 אין דבר כזה להביע אי אמון בממשלה, לא ניתן לעשות את זה, אין כלי לעשות את זה, מה שיש זה דבר אחר, זה נקרא אי אמון קונסטרוקטיבי, זה אי אמון קונסטרוקטיבי מלא, שזה אומר שהצעת אי האמון היא בעצם שני דברים, היא מביעה אי אמון בממשלה, והיא גם מביעה אמון בממשלה חדשה, זאת אומרת שאתה צריך לפרט שם את כל, כמו כשמקימים ממשלה, אותו דבר, את קווי היסוד שלה, ואת חלוקת התפקידים שלה, וכל השרים, וכמובן ראש הממשלה המיועד, כולם אמורים להיות חתומים על אותה הצעה. זאת אומרת, למעשה צריך להיות משא ומתן קואליציוני שלם, שמקדים, ואז מביאים הצעת אי אמון קונסטרוקטיבי. לכן, ההשלכה של זה, היא שהרבה הרבה יותר קשה להפיל ממשלה, כי לקבץ 61 אנשים שירצו להפיל ממשלה, ללכת לבחירות, זה יותר קל מאשר לקבץ 61 אנשים שגם מסכימים על מה תהיה הממשלה החלופית, ומי יהיה השר לענייני מה, ומה יהיו קווי יסוד, זה הרבה הרבה יותר קשה, וזה אכן אף פעם לא קרה, מאז 2014, צריך לומר גם ביושר, שגם האי אמון הרגיל, כמעט אף פעם לא קרה, הוא קרה פעם אחת בתרגיל המסריח, נדמה לי 1990. זאת אומרת, כל הסיפור הזה גם לפני האמון קונסטרוקטיבי היה מאוד מאוד נדיר, שהוא זה מה שמפיל ממשלות הוא גורם לבחירות. אז מה שנשאר, והוא מה שכמעט תמיד מביא אצלנו לבחירות, זה מה שנקרא חוק פיזור הכנסת או חוק להקדמת הבחירות.
זה הדרך שבה בישראל הולכים לבחירות. זאת אומרת, רגע, רק כדי להבין, כן. אי אמון, מה שהאי אמון שהיה בהיסטוריה, זה לא קיים. האפשרות שיש זה אי אמון קונסטרוקטיבי שצריך 61 חברי כנסת שיתמכו בממשלה חלופית, בראש ממשלה חלופי, וזה בעצם צריך לעשות בכנסת הנוכחית עם 120 חברי הכנסת הקיימים, שמסכימים, כמו שאמרת, על כל קווי היסוד ועל מי ראש הממשלה. זאת אומרת, לכאורה, נניח, כמובן, שאלה היפותטית לגמרי, אבל נניח לא יודע, יואב גלנט מחליט עם כמה חברי כנסת, אני חושב שצריך 5 חברי כנסת מהליכוד, שהוא ראש הממשלה וכל האופוזיציה תומכת בו, אז לכאורה בכנסת הנוכחית יכולה להיות ממשלה חלופית וראש ממשלה חלופי. הבנתי נכון? כן, רק בוא לא נתבלבל עם הממשלה החלופית, כי אז אנחנו מתחילים לדבר כאילו בשפה של הממשלת חילופית. מוקמת ממשלה חדשה, עם ראש ממשלה חדש, ופשוט מאותו רגע, זה בהצבעה אחת, ברגע אחד, זהו זה. ראש הממשלה והממשלה הקיימת יוצאת, ומאותה שנייה שהצביעו 61 על הממשלה החלופית, יש ממשלה, הממשלה החדשה, יש באי-אמון הקונסטרוקטיבי, יש ממשלה חדשה. רק צריך לזכור, ופה אני אומנם, זה לא שאלה משפטית, אבל מה אנחנו צריכים לזכור שיש מפלגות כרגע בכנסת, באופוזיציה, שהסיכוי שהם יתמכו בממשלה, שתוך כדי מלחמה בעזה, הוא קלוש מאוד. זאת אומרת, לכן מה שאמרת, שאתה צריך רק 5, זה לא מספיק. כן, כי המפלגות הערביות לא יתמכו. כן, זה שונה מאשר אם אתה תרצה 61 שיתמכו בחוק פיזור הכנסת. זה כן, כי בזה רוב לפיזור הכנסת יותר קל לך לגייס. אבל רוב שיתמוך בממשלה חלופית, זה אומר רוב שהוא חלק מהקואליציה החדשה. ויש מפלגות שלא מוכנות להיות בקואליציה, בוודאי לא בראשות גלנט, ובוודאי לא במהלך מלחמה בעזה. אפילו, אני לא יודע, עם מנסור עבאס, ואם אפשר, מה שהיה בממשלת השינוי, אבל יש עוד מפלגות, של בל"ד, שהם היום לא נמצאים, סליחה, חד"ש-תע"ל. בקיצור, אתה אומר שהסיכוי לאי אמון קונסטרוקטיבי, א', הוא לא קרה אף פעם, וב', אתה מניח שהסיכוי שהוא יקרה הוא קלוש. הוא צריך הרבה יותר, הוא צריך חלק גדול מהקואליציה, שילך עם חלק מהאופוזיציה, ופשוט מקימים ממשלה חדשה. זה כנראה לא יקרה. מה שיכול לקרות, ומה שתמיד קורה מתישהו, והוא יקרה מתישהו, אנחנו כנראה לא נלך לבחירות באוקטובר 2026, זה חוק לפיזור הכנסת. נוצר רוב בכנסת, ופה רק צריך רוב, אבל חייב להיות רוב של 61, לא רוב רגיל, כמו ברוב האי-אמון הקונסטרוקטיבי, צריך רוב של 61, שמעביר חוק, ופה זה לא הצבעה אחת, זה חוק שעובר 3 קריאות, ואגב הוא צריך לעבור בוועדה, בדרך כלל בוועדת הכנסת, ככה שגם אם יש לך 61, אבל אין לך את הרוב בוועדת הכנסת, אז אתה לא תוכל, ואין לך את היושב ראש של ועדת הכנסת, שהאשכרה יקדם את זה, ושיושב ראש הכנסת לא ישים לך מלא רגליים בדרך. זאת אומרת, בדרך כלל כשעובר חוק פיזור הכנסת, זה לא בגלל איזה רוב קטן של 61, זה כי הממשלה מחליטה להתפזר. זאת אומרת, ואז בעצם זה עובר ברוב של איזה 100 ח"כים או 120 ח"כים. זה לא אומר שאם יהיו 61 נחושים הם לא יוכלו, כי ברגע שיושב ראש ועדה או יושב ראש הכנסת ימנע מ-61 הח"כים שרוצים להגיש חוק פיזור, להצביע, אז זה יגיע לבג"ץ וכולי. יהיו פה דברים שדומים למהלך שהיה סביב יושב ראש הכנסת, אז יולי אדלשטיין, שלא נתן ל-61 להתחיל להקים ממשלה אחרת. אז זה יכול להגיע מתישהו לנקודה הזאת, אבל זה הרבה יותר קשה. מה שבדרך כלל קורה אצלנו, כשנוצר מצב שהממשלה לא מתפקדת, ובעצם יש כבר רוב שרוצה בחירות, הממשלה מצטרפת לזה, וכולם מסכימים, ורק הוויכוח היחיד הוא מה יהיה תאריך הבחירות. אם זה בעוד 4 חודשים, או 5 חודשים, 3.5 חודשים, איזה חג, וזה הוויכוח האמיתי, וככל שיבצע... שמה לוחות, אז נניח כן יש הצעת חוק, אם זאת הצעת חוק פרטית, אני מניח שזה 4 קריאות, ואם זאת ממשלתית זה 3 קריאות, אבל אם נניח יש הצעת חוק כזאת בהסכמה, כמה זמן לוקח מהרגע שזה קורה ועד הבחירות? לא, עד שהיא עוברת זה יכול להיות ממש ממש מהיר. זאת אומרת, כשיש רצון בכנסת, אפשר להריץ את זה תוך ימים ספורים עד כדי יום אחד. זאת אומרת, עוברים, הולכים לוועדה, מצביעים, בדרך כלל זה ייקח לשבוע ויתווכחו קצת. מתי הבחירות זה
לא יאוחר מ5 חודשים. זאת אומרת, הכי רחוק מהחוק זה 5 חודשים, בדרך כלל לא יעשו את זה גם יותר מדי קרוב, כי יש זמן למנגנון שמכין את הבחירות, ועדת בחירות וכל הסיפור, ויש את סגירת רשימת הבוחרים, יש לוז שבדרך כלל הכי קרוב זה בערך 3 חודשים, אבל תיאורטית אפשר גם לפני, אבל בדרך כלל מנכ"ל של ועדת הבחירות, לא מוכן, לא יכול לספק בחירות כל כך מהר, אז זה איפשהו בדרך כלל בטווח של 3 עד 5 חודשים, מתי שהחוק עובר. ותגיד, בעצם מה שאני מבין מהדברים שלך, זה לא משהו חדש, אבל נראה לי חשוב לזכור את זה, זה בעצם שהקואליציה היא זו שמפילה ממשלה. או חלק מספיק גדול ממנה, שמונע ממנה לתפקד. הרי אם הקואליציה לא יכולה לתפקד, נניח שעכשיו היא לא הייתה מצליחה לעשות את התיקון של התקציב, אבל היא כן הצליחה. זה נכון שאנחנו לא היינו בנקודה שבו, כי התקציב עבר כבר כדו שנתי מההתחלה, אבל נניח הם לא היו מצליחים לתקן אותה, אז זה לא אומר שהממשלה הייתה נופלת, כמו במצב רגיל, שאם לא עובר תקציב, הממשלה נופלת, אבל ברגע שהם לא היו עושים את התיקון הזה, אז היו צריכים לעשות קיצוצים כל כך גדולים, שהשרים לא היו מצליחים לתפקד. באותה מידה, אני חושב, אם באמת ייווצר מצב שאין להם רוב, זאת אומרת, הם לא יכולים לחוקק כלום, הם לא יכולים לעשות שום דבר, כמו שבנט ולפיד מצאו את עצמם, שהם לא צריכים להאריך הוראות שעה שעוסקות ביהודה ושומרון, זאת אומרת, הממשלה לא מצליחה לתפקד. ברגע שיש רוב כנגדה, אז בדרך כלל מה שיקרה זה שהקואליציה תגיד, אוקיי, אז הולכים לבחירות. אז זה לא באמת החלטה של הקואליציה, זה מצב שהקואליציה בעצם מכירה בכך שהיא לא מצליחה לעבוד. כן, לא, אתה יודע, האופוזיציה בסוף היא מיעוט, וכדי לגרום לבחירות צריך רוב, ולרוב... רכיב של הקואליציה. כן, הקואליציה חייבת להצטרף לזה, ואני חושב שבהיסטוריה לרוב זה בעצם הקואליציה די קורסת לתוך עצמה, כי בעצם מתחילים, לא יודע, מתיחויות, על נושאים כאלה ואחרים. תגיד, חוק הגיוס, הוא הפיל ממשלות בעבר, נכון? נכון, כי ברגע שהחרדים הם לא מוכנים לתמוך בחוק באמת גורם לגיוס, אלא לכל מיני, למעשה חוקים שנותנים פטור, למרות שהכותרת שלהם היא חוק הגיוס, אז ברגע שהיה בג"ץ שהפיל את החוק עוד ב-2013, וכמובן שאם עכשיו נהיה שוב פעם במצב שאין רוב קואליציוני להעביר את החוק, לכאורה גלנט הציב איזה מין איום כזה, אני לא יודע עד כמה הוא רציני, שאם כל חברי הקואליציה, זאת אומרת גנץ וסער וכולם לא תומכים בזה, אז הוא לא יגיש את החוק הזה. אז לכאורה, אם לא יעבור חוק, האיום של בג"ץ הוא שיפקע החוק הקודם, ואז הם יהיו חייבים לגייס אותם, וגם יש איזשהו איום מרומז, שחלק מהתקציבים יישללו, כי מדובר באנשים שמפרים את החוק, אז גם אם הממשלה לא אוכפת את החוק, אז בג"ץ אומר, אבל אתם לא יכולים להמשיך לשלם ולתקצב, היה דיון לפני כ3 שבועות. אז איום כזה, אם באמת לא יהיה רוב קואליציוני להעביר חוק חדש, שגם אם החוק הזה הוא לא חוקתי, ייקח זמן עד שבג"ץ יפסוק כזה דבר, ככה שזה כן יעכב. אם הם יצליחו להעביר כל חוק, בג"ץ לא יפסול אותו כל כך מהר, לוקח זמן, עד שתירות, ועד שנותנים לראות איך החוק מתפקד. אז האיום האמיתי הוא האיום שגלנט לכאורה הניח, שכאילו נותן לגנץ את המפתחות. נראה, אבל כן, זה האיום הכי רציני כרגע בעיניי. להפלת ממשלה, כי זה בעצם מייצר קרע פנימי בתוך הקואליציה. חרדים הצטרפו, כי אם מקדימים את הבחירות, אז יש תשובה לבג"ץ שאומרת, אחרי הבחירות. אחרי הבחירות כבר יהיה חוק אחר. אם אין בחירות, אז אין מה להגיד. כן, הבנתי. טוב, שאלת על ועדות חקירה, אני אגיד מילה? כן, לסיכום. מסקנות של ועדות חקירה אף פעם לא מביאות ישירות לבחירות, אין גם ספציפית, למשל ועדת החקירה של מירון, למרות שהטילה אחריות אישית על ראש הממשלה, זאת אומרת לא אחריות מיניסטריאלית, באופן אישי, יש עליו אשמה בהקשר לאירוע, אמרו אנחנו לא מסיקים מסקנות, אנחנו לא נותנים המלצות אישיות כלפי ראש הממשלה, בגלל האופי המיוחד של התפקיד, שזה במקום להגיד,
אם נגיד שהוא יתפטר, זה אומר שהממשלה כולה תיפול. זה אומר, לא בהכרח אומר בחירות אגב, זה אומר שהולכים שוב לנשיא ומנסים להרכיב ממשלה, אבל זה כן אומר שזה כאילו בעצם הולך נגד תוצאות הבחירות. אז הם במובלע אמרו שוועדת חקירה ממלכתית לא יכולה להפוך תוצאות של בחירות. זה גם לא קרה בעבר, זאת אומרת באופן ישיר, זה כן הביא באופן עקיף אחרי יום כיפור להתפטרות הממשלה, זה כן, התפטרותה של גולדה מאיר, אבל לא בגלל שהוועדה אמרה לה, בגלל הביקורת הציבורית שהייתה אחרי הוועדה, אז לא צפוי שוועדת חקירה ממלכתית היא זאת שתביא לבחירות. הבנתי. גם אחרי, אתה חושב, אין אסון לדעת, כן? כי בסדר באמת גודל. האסון בסדר גודל הזה הוא באמת משהו אחר, ואין לדעת אם תבוא, זאת אומרת, כמובן שהמסקנות של ועדה אחת הן לא איזה תקדים מחייב, זה לא פסק דין, יכולה לבוא ועדה חדשה, זאת אומרת, האחריות של ראש הממשלה במקרה הזה היא כל כך חריפה, שאנחנו כן ממליצים לו להתפטר, ואז תהיה שאלה של האם הוא מחויב לקיים את זה, גם על זה יש ביקורת, יש מחלוקת, האם המסקנות של ועדת חקירה הן מחייבות משפטית, כן או לא, זה עוד רחוק אבל, אנחנו אפילו עוד לא הגענו לנקודה שבה תוקם הוועדה, וגם אחרי שהיא תוקם, כך חודשים במקרה הטוב, שאנחנו נראה המלצות. הבנתי, אז לככה שורה אחרונה, לגבי הבחירות, אתה אומר אני לא שואל אותך האם יהיו משהו כזה, זו שאלה לפרשנים הפוליטיים שיבואו אחריך, כן. אבל אתה אומר... דרך המלך היא חוק פיזור. דרך רוב המלך של 61 שרוצים לפזר את הכנסת, ככה מביאים לבחירות. שזה אומר שצריך 61 חברי כנסת, כן. שהם לא תומכים במועמד חלופי, זה לא אי אמון קונסטרוקטיבי, אלא שהם תומכים בהצעת חוק לפיזור הכנסת, ששם בעצם השאלה היחידה הפתוחה, זה מה תאריך הבחירות או ויכוחים כאלה ואחרים, אבל ברגע שיש 61 שמסכימים על זה, אז הדרך היא מהירה. זה יקרה. כן. היא מהירה, וזה יכול לקרות אפילו, אתה אומר, תוך כמה ימים או שבוע, ואז בעצם מתחילה מערכת הבחירות של כ4 חודשים. 3 עד 5, כן. כן, הבנתי. טוב, תודה רבה, דוקטור אמיר פוקס, המכון הישראלי לדמוקרטיה, על זה שהצטרפת אלינו ועל כל העשייה החשובה. תודה, ערב טוב. לילה טוב. ומדוקטור אמיר פוקס אנחנו נמשיך לשני גרנות, שהיא אחת ממובילות המחאה בארצות הברית. היי שני, מה קורה? מה השעה אצלכם? 3:30? כן. אבל יש עכשיו 6 שעות ולא 7, נכון? כן, אנחנו בימי החסד. כן. יש לנו כמה ימים של 6 שעות. כן, אז בקרוב זה יחזור ל7. רציתי לשמוע ממך, אתם בעצם, המחאה בארצות הברית, הובלתם מחאות מאוד מאוד גדולות לפני האסון של 7 באוקטובר, על העניין של ההפיכה המשטרית, ובזכותכם ובזכות עוד כמה אנשים בארץ, ההפיכה המשטרית נעצרה, ובחודשים האחרונים, מאז 7 באוקטובר, אתם בעצם מובילים מחאה מאוד גם גדולה ומשמעותית, על הנושא של החזרת החטופים. אז א', אם את יכולה לספר לנו קצת מה אתם עושים שם, ואחרי זה, אם את יכולה, היום שלחו לי כמה וואטסאפים בחבר'ה מארצות הברית, ששאלו על העניין של למה בעצם אין מחאה לבחירות. עכשיו, זה לא נושא פנימי למחאה בארצות הברית, גם פה בארץ, יש הרבה מאוד, בוא נגיד, יש הרבה פחות אנשים שנמצאים היום ברחובות כלפי בחירות, מאשר שהיו לפני חצי שנה כלפי ההפיכה המשטרית. אז נשאלת השאלה, האם, זאת אומרת, א', מה הסיבה שאתם החלטתם על העניין הזה, ושתיים, האם, זאת אומרת, האם את רואה כן חשיבות בסיפור הזה של ההפגנות של הבחירות וכאלה. אבל בואו נתחיל מההתחלה, נתחיל בעניין של קצת מה אתם עושים עכשיו. אני אגיד קודם כל, אז מה שאנחנו עושים ב6 באוקטובר, ב11:30 בלילה, אצלנו פרצה המלחמה, ואנחנו פה הצוות בניו יורק, היינו באמצע לארגן הפגנה מול רוטמן, שהיה אמור להגיע שוב פעם, בסוף שבוע שאחרי, היינו בדיוק שבועיים אחרי הנאום של נתניהו באום, ואחרי שהיה פה שבוע
שהוציא אלפים, היו 7,000 איש בהפגנה מחוץ לנאום של נתניהו באו"ם, ובאמת היינו באיזשהו שיא של מחאה, ובדיוק כמו ארגוני המחאה בישראל, כולנו עשינו את השיפט המיידי הזה, וכבר ב8 באוקטובר כבר רכשנו אפודים קרמיים מספקים בישראל לחיילים, מתרומות שהצלחנו לגייס פה מהר, לציוד מציל חיים לחיילים, לציוד מיידי למפונים, ומהר מאוד גם הקמנו את מטה משפחות החטופים, כבר ב9 באוקטובר את המטה המקומי פה בניו יורק. צריך להגיד שיש משפחות שחיות פה, שהילדים שלהם נחטפו, או בני משפחה אחרים, ולכן אנחנו קודם כל מלווים אותם במאבק שלהם. יש לא מעט אזרחים אמריקאים שנחטפו, וגם מגיעות לפה באופן ממש שבועי משפחות מהארץ שמגיעות לפגישות דיפלומטיות מול הצלב האדום, מול האו"ם, מול שגרירים בינלאומיים, הקונגרס האמריקאי והקפיטול, ואנחנו באופן קבוע מלווים אותם, קובעים להם ראיונות ב-CNN, בניו יורק טיימס, מנסים כמה שיותר לייצר את הדבר הזה על סדר היום, ולהיות עבורם קהילה תומכת, לנהל להם לוז משמעותי ומיטיב וממנף בעצם של המאבק להחזרת החטופים פה. אחד הדברים שאנחנו עושים זה באמת הפגנות מאוד מאוד גדולות, שמוציאות מאות ואלפי אנשים באופן שבועי מהבית, בשביל להמשיך את הסיפור של החטופים על סדר היום. אני חושבת שבישראל זה במידה רבה מובן מאליו שזה נמצא בכותרות ובחדשות, אבל העולם ממש המשיך הלאה, ופה בניו יורק אנחנו בזירה מאוד אחרת מבישראל. אני אפילו אפשר להגיד בזכיחות מסוימת זלזלתי באנטישמיות, הרגשתי שזה איזה פחד, לא יודעת, עתיק, ארכאי ולא רלוונטי, וזה ממש התפוצץ לי בפרצוף, וגיליתי, אני גרה מול האוניברסיטה בקולומביה, כי זו הסיבה שאנחנו פה ללימודים של הבן זוג שלי, ואנחנו סופגים פה הפגנות קשות, ובאמת אל מול הדבר הזה, לייצר סדר יום שזוכר את החטופים של ישראל, זה מאבק, זה ממש זירה אחרת לחלוטין מבארץ, ואנחנו עובדים פה מאוד מאוד קשה וביצירתיות, כדי כל הזמן לשמר אותם על סדר היום ולא לתת לעולם לשכוח. אני חושבת שאנחנו בעמדה מורכבת, כי אנחנו מאוד ביקורתיים כלפי הממשלה שלנו מצד אחד, ומצד שני מאוד חשוב לנו היום לעמוד לצד ישראל אל מול ההפגנות האלה שאנחנו חווים פה, ואל מול אנטישמיות ושנאה מוגזמת ומופרזת לכל הדעות שאנחנו סופגים. ויש פה ניואנס עדין שאנחנו כל הזמן בשיח על איך אנחנו מחזיקים אותו נכון. אני יכולה להגיד שיש באופן קבוע ביקורת על האופן שבו ממשלת ישראל מנהלת את סוגיית החטופים, וכן עסקה, לא עסקה, וכמה הם נכונים לדבר הזה, גם בתוך האירועים שלנו למען החטופים, ועדיין הקריאה לבחירות מפה, זה משהו זה ניואנס שאף אחד לא יבין, כלומר זה אוטומטית יתפס כביקורת על ישראל, כביקורת על הדרג הפיקודי של ישראל. אין פה הבנה של המורכבות שאנחנו מצליחים להחזיק אותה בישראל. אני מדברת על הבנה שהיא לא בקרב הקהילה הישראלית פה, אלא התקשורת, הציבור הרחב. אנחנו מנהלים פה זירה, כמו שאמרתי, ממש שונה. כן, ולפני 7 באוקטובר, זאת אומרת, בשנה שניהלתם שם עשרות הפגנות, וכן התקשורת הבינה את המורכבות, זאת אומרת, שם להפגין כנגד ממשלת ישראל, שבסוף ברור שהפגנתם בעד ישראל, כן? אבל השאלה אם זה השתנה. תראה, גם אז זה לא היה קל, כן? גם אז חטפתי פה על האיסטר של ביקורת גם על זה, אבל אני חושבת שהתפקיד שלנו במחאה בחו"ל היה במידה רבה פשוט להדהד אתכם, לעמוד בסולידריות עם המחאה בישראל, להראות שכל אוהבי ישראל בעולם עומדים למען העתיד הדמוקרטי של ישראל. זה יותר מורכב לעשות את זה, לא היו אז הפגנות נגד ישראל, לא יכלו לחשוב שאנחנו בטעות מפגינים נגד ישראל כשאנחנו עם כל כך הרבה דגלי ישראל איתנו. עכשיו זה משהו אחר, יש פה ארגונים יהודיים, JVP, כל מיני ארגונים כאלה שהם מפגינים נגד ישראל, הם לא מזכירים במילה את החטופים, והם יהודים, והם נושאים מגן דוד. אנחנו במציאות שונה לחלוטין ממה שהיינו לפני כן, ולכן אני חושבת שהניואנס הזה, האסטרטגיה שלנו פה היא אחרת, וכן, הזירה השתנתה לפני 7 באוקטובר ואחריה. אגב, אני לא חושבת
שלא נפגין פה, אנחנו אולי עוד נעשה את זה, ויהיה הרגע שבו נרגיש כולנו שההפגנה היא הפרקטיקה הנכונה, אבל בסוף הפגנות באות לשרת, זה כלי, זה לא התכלית, המטרה היא לא ההפגנה, המטרה שלנו היא להשפיע על מדיניות, היא לייצר תקשורת, היא לבנות קהילה, היא להרגיש טוב, להרגיש שאנחנו עושים משהו, והיום אני מרגישה שההפגנות מפה בעיקר יענו על מספר 4, אבל לא על 3 הראשונים, כי האימפקט שלנו מפה כמפגינים הוא אחר. לי עכשיו יותר חשוב להיאבק בשביל לא להוריד את החטופים מסדר היום. אנחנו כן מאוד מאוד נחושים אל מול כל חבר ממשלה שמגיע לפה, זה לרגע משהו שלא הפסקנו, ולצערנו ולשמחתנו הם באים לפה לא מעט, ואנחנו ממשיכים להפגין מולם כל פעם. ואני חושבת שיש הרבה פרקטיקות של מחאה, הפגנה היא אחת מהן, אנחנו עובדים, בוא נגיד, יש דברים שאולי אני מעדיפה לא להגיד אותם פה פומבית, ואז זה ישודר בערוץ 14 עוד יומיים, אבל כן אפשר להגיד שכמו שפורום קהלת פורסם עכשיו שהתורמים שלהם הם גם התורמים מספר 1 של טראמפ, והם מועמדים לתפקידים בממשל טראמפ אם חלילה הוא ייבחר, אז באותו אופן אני יכולה להגיד שגם אנחנו יודעים לעבוד עם הממשל פה, ולעשות עבודה משמעותית של בניית וחיזוק הקשר בין הממשל האמריקאי לישראל אל מול הנזק הלא יתואר שממשלת נתניהו עושה על הקשר הכל כך אסטרטגי וחשוב הזה. אנחנו כל הזמן בונים, וזה לא רק אנחנו, זה בכל העולם, רואים שגם בקנדה התקבלה החלטה מאוד מאוד בעייתית, וכל הזמן הציבור הישראלי בעולם עומד על הקשר הזה בין המדינות בעולם לבין ממשלת ישראל, ומנסה לתקן את הנזק הבלתי נגמר שהממשלה הזאת עושה, וזאת עבודה שלא נעשית בהפגנות, היא נעשית באופנים אחרים. אני אגיד גם שאני חושבת שאנחנו מאורגנים ליום קריאה, וכשהדבר הנכון יהיה להוציא את האלפים שלנו, אז אנחנו נוציא אותם, וגם ברגע שיהיו בחירות, אנחנו נצטרך לקרוא לאנשים, לכל הישראלים בעולם, לעשות מעשה ולבוא הביתה ולהצביע, לא משנה כמה זה עולה, כי זה העתיד של כולנו וזה משפיע על כולנו, מה שקורה בישראל משפיע על יהדות העולם ועל ישראלים בעולם, ואנחנו מתארגנים גם בשביל זה. כן, אז לסיום אנשים, זאת אומרת, הבנתי את הרציונל, אבל את אומרת שאנשים שכן רוצים להפגין על בחירות בארצות הברית, את חושבת שכרגע בנקודה הזאת, קודם כל הם כמובן, זאת אומרת, יכולים לעשות את זה, וזה ברור. לא יודע, מדינה חופשית, פה עוד מותר. כן, אבל את אומרת להם שכרגע כאילו ההתמקדות של המטה שלכם היא באמת בנושא של החטופים, והם זאת אומרת יכולים להזדהות, לתמוך, לעשות דברים לטובת ההפגנות שקורות כאן בארץ, אבל את אומרת שההפגנות כרגע בארצות הברית עם האנטישמיות ועם החטופים ועם כל מה שקורה, ישרתו לא... זה חרב פיפיות בעיניי בשלב הזה. יכול להיות שעוד שבועיים אני אגיד משהו אחר, אנחנו כל הזמן בשיח, אנחנו עם יד על הדופק, אנחנו מחכים לכם שיהיו 100,000 ברחובות, יהיה לנו יותר קל גם לצאת פה, ואני אגיד שאני חושבת, סתם, פה בניו יורק אקוניס הולך להגיע בקרוב, ואנחנו מתכוננים גם אליו בצורה מאוד מאוד נחושה, אין פה בלבול, זה לא פתאום איזה קהות, אנחנו מאוד מאוד, ברור לנו שהממשלה הזאת היא הרסנית לישראל, היא הרסנית ליהדות וארצות הברית ולישראלים בעולם, אנחנו באסטרטגיה שונה ממה שהיינו לפני כן, כי אנחנו במציאות שונה ממה שהיינו לפני כן. כן, ואת אומרת בכל מקרה שיש קולות שונים, ואלו ואלו דברי אלוהים חיים, זאת אומרת, גם אלו רוצים לעשות טוב, כן. סגור? כן, לגמרי. תודה רבה, שני, על הכל. תודה, ותמשיכו לצאת גם בשבילנו. אנחנו חוזרים בקרוב. לגמרי, חוזרים בקרוב, ואנחנו שומרים לכם מקום כאן. ומשני נעבור למשה רדמן, שהוא בעצם ממובילי או מוביל המחאה להקדמת הבחירות כאן בארץ. רדמן, מה נשמע? אתה לא עצור, זה כבר טוב. כן, אני מורחק. מורחק. לא יכול להתקרב להפגנות. בזום עוד אפשר לשמוע אותך, נכון? אין לזה הגבלה על זה. כן, כן, בינתיים, חכה. ומקבל רעיונות. אז שמענו בדיוק את שני, שככה הובילה יחד עם אחרים את המחאה בשנה האחרונה סביב ההפיכה המשטרית בניו יורק, ובחודשים האחרונים היא והם מתמקדים יותר בנושא של החטופים, למרות ששוב יש שם קולות
אחרים גם זה. אני שמח, אתה יודע, הייתי רוצה לשמוע ממך את הנושא הזה, אני בכוונה אשאל את השאלות הקשות, כי אני חושב שצריך לשכנע עוד ציבור למה חשוב לצאת. אז אני אתחיל בשאלה הקשה, האם זה לא פוגע במאמץ למשל של החטופים, של תשמע, החזרת החטופים או משהו כזה? אז אני אגיד לך, בגדול, שתי ההתנגדויות המרכזיות קשורות לתזות לגבי הפגיעה בהחזרה של החטופים והפגיעה במאמץ המלחמתי. אז הסיפור של המאמץ המלחמתי, אני חושב שכבר כולם מבינים שישראל לא כל כך במלחמה כבר. זה כבר נכתב ונאמר כל כך הרבה מקומות בשפונים, שאנחנו כבר בלחימה בעצימות מאוד נמוכה, בלי אסטרטגיה, בלי מטרות, ודווקא ממשלה חדשה תוכל באמת אולי להפוך את הלימון הזה ללימונדה. נראה שהממשלה הזו אין לה מושג מה היא עושה. ובצד של החטופים, התזה שלי, וזה מהרבה מאוד שיחות, גם עם משפחות של חטופים, גם עם לשעברים ולא לשעברים, לגבי המצב, התזה שלי זה שהחטופים, אינשאללה, ואני טועה, והם יחזרו לפני, אבל ריאלית, יכולים לחזור בשני מצבים. או שיוכרז על בחירות, ואז נתניהו בסמיכות לבחירות ירצה להביא הישג אלקטורלי, ויפעל להחזיר אותם, כמו שהוא עשה עם גלעד שליט, דרך אגב, אני מזכיר לך שהוא החזיר את גלעד שליט שבועות ספורים לפני הבחירות. או שנתניהו ילך הביתה ותבוא ממשלה אחרת שתעשי עסקת חטופים. זאת אומרת, בסוף מבין שלוש האופציות, שהממשלה הזו תביא אותם, שהממשלה הזו אחרי הכרזת מועד בחירות והתנתקות מבן גביר וסמוטריץ' תביא אותם, או שהממשלה אחרת תביא אותם, האופציה שהממשלה הזו תביא אותם היא הסבירות הכי נמוכה. ולכן אני חושב שדווקא הקריאה לבחירות תקדם את סוגיית החטופים, ובגלל זה אנחנו גם קוראים פעם אחרי פעם למשפחות החטופים להצטרף לקריאה שלנו לבחירות, ולהגיד אמירה מאוד ברורה, אתם לא יודעים להחזיר לנו את הילדים, לכו הביתה, תביאו כאלה שכן יודעים. אז אני לא מסכים עם האמירה הזו, אבל אני מבין את הציבור, כאילו חלק מהציבור שעדיין חושב את זה. אנחנו באיזה מלכוד, אתה יודע, איזשהו מלכוד. כן, אבל כן יש התגברות, לא בכמות האנשים שיוצאים, אני ראיתי פה בצפון, אבל גם ראיתי בקפלן, זאת אומרת, יש יותר אנשים שיוצאים, נכון? יש יותר אנשים שמבינים... כן, כן, תשמע, שבת האחרונה היינו סדר גודל של 50,000 איש בכל הארץ. זה לא 200,000, אבל זה גם לא 5,000 שיצאנו איתם לפני חודשיים ושלושה. זאת אומרת, אתה כן רואה התעוררות, אתה כן רואה כוחות צעירים הולכים ומתגברים, שזה מאוד מאוד משמח אותי. בקפלן בשבועיים האחרונים היה כמות מאוד גדולה של צעירים יחסית, ואני חושב שרוב הציבור פשוט מגיע לתובנה. אתה יודע, מסתכל מהבית, רואה את הפרק בסדרת אימים הזאת, יום אחרי יום זה פרק חדש, דברים הזויים שאתה לא מאמין שהם קורים. הוא אומר, טוב, אף אחד לא יציל אותי אם אני לא אצא לרחוב. אז אני צופה שבשבת הזאת אנחנו נראה אפילו עוד יותר גדילה, ואני מאמין שבשבועות הקרובים אנחנו נגיע לאיזושהי נקודת פיק שבאמת אולי תצליח להכריע את הכף אל עבר בחירות. אני אגיד לך אם זה יקרה לפני פסח או אחרי פסח, הלוואי זה יקרה לפני פסח. כן, תגיד, ועל השאלה של... שוב, אני נגיד חזרתי לפני שבועיים עם 140 ימי מילואים, ובמילואים, אתה יודע, הדעות מאוד מאוד חלוקות על כל ההפגנות שעשינו פה בשנה האחרונה. אני חושב שזה הציל את מדינת ישראל, אבל אתה יודע, יש אנשים שחושבים מאוד אחרת מאיתנו. שאלה אם... לא יודע, אתה יודע, יש את הטענה הזאת של אנחנו חוזרים ל6 באוקטובר והפגנות וחסימות כבישים וזה, מה אתה עונה לאנשים האלה ש... מה, אני אגיד לך שני... כן. אני אגיד לך שני דברים. אחד, קודם כל, מי שחזר ל6 באוקטובר כרגע זה ממשלת ישראל. אז טוב, ממשלת ישראל ב5 חודשים האחרונים עשתה הכל בשביל לפלג. העבירה תקציבים, מעבירה את חוק ההשתמטות, מתנהלת בצורה חסרת אמפתיה לחלוטין, יוצאת לפגרה בזמן שאנשים נלחמים. אתה מבין את האבסורד? היא יוצאת לפגרה, הם טסים למלדיבים, בזמן שלוחמים יילחמו, אתמול הייתה והעקורים אין תמונה להם בית. של דודי אמסלם מאיזה טברנה אמסלם ביוון, אתה מבין? אז מי שמפלג זה הם ולא אנחנו, זה קודם כל. הדבר השני, האמירה הזאת היא שהליכה לבחירות תפלג את החיילים. א', לאורך כל השנים הלכו לבחירות גם בזמן לחימה, אני מזכיר לך, אנחנו בסוף מדברים על כמה חטיבות סדיר שיש עכשיו בעזה, הלכו לבחירות ב-73 עם סדק יותר גדול, והלכו לבחירות ב-84, והלכו לבחירות אחרי האינתיפאדה, הלכו לבחירות ברגעים לא פחות רגישים, זה דבר אחד. דבר שני, אני לא חושב שזה כזה יפלג. הסקרים מראים ש80% מהציבור רוצה בחירות. אז אם כבר זה יהיה כמעט קונסנזוס בקרב החיילים, ולכן אני חושב שמי שמשתמש בטענות האלה, זה מי שלא רוצה בחירות. צריך לשאול את עצמנו בתור אזרחים, כולל תומכים של נתניהו, למה הוא מפחד מבחירות? אם הוא טוען שיש לו מנדט ציבורי, שילך לבחירות וינצח. אבל ברור שאם הוא ינצח בבחירות, אנחנו נצטרך לקבל את הבחירות, כי זה כנראה מה שהעם רוצה.
אבל בוא נראה אותו הולך לבחירות, הוא מפחד מהציבור, הוא מבין שאין לו שום סיכוי לנצח, ושהציבור נקעה נפשו בדרך. תגיד, ושמענו בהתחלה את דוקטור אמיר פוקס מהמכון הישראלי לדמוקרטיה מצייר את מה הדרך לבחירות, אתה יודע, החוקית, איך עושים, חוק פיזור הכנסת, או אי אמון קונסטרוקטיבי, יודע. מה האסטרטגיה של המאבק מהבחינה הזאת, זאת אומרת, להתמקד בכמה ח"כים של הליכוד, נכון, היום היה התמקדות בכמה חברי כנסת עם המכתבי פיטורים, או שבסוף המטרה זה שיהיה, לא יודע, 300,000 איש ברחובות והמדינה תיעצר. זאת אומרת, מה אתה חושב שבסופו של דבר, הרי בסוף קואליציה מפילה את עצמה, האופוזיציה היא כן, מיעוט, צריך מישהו מהקואליציה שיגיד, טובת מדינת ישראל מעל השיקולים הפוליטיים, השאלה מי אתה רואה שזה ואיך המאבק משרת את זה. תשמע, בעולם נורמלי היינו במצב שב8 באוקטובר היו יוצאים הרבה יותר מ5 חברי ליכוד, אומרים חברים, אני מתחייב קבל עם ועדה, ברגע שהלחימה תדעך, אני אדאג לזה שהממשלה תלך ונחזור לעם. אין לנו את האנשים האלה, אין להם את האומץ הציבורי ואת עמוד השדרה המוסרי. לכן הדאפה שלנו, מה שנקרא, הדרך פעולה האידיאלית, היא להגיע לאיזושהי מסה קריטית, שתייצר סוג של שיתוק. עכשיו, אני, דרך אגב, לא מאמין שהדרך צריכה להיות בשיתוק המרחב הציבורי. אני חושב שבאמת, בנקודה הזאת שאנחנו נמצאים, וברגישות הזאת, לחסום עכשיו צירים ראשיים בארץ לאורך זמן, לא בטוח שזה יעשה את האפקט. מצד שני, ללחוץ על הכנסת, ועל חברי הכנסת, ועל השרים, ועל הבתים של נתניהו, באופן יחסית אינטנסיבי, שיביא למצב שאותו אדלשטיין, או קיש, או לא משנה מי מהליכוד, שמתלבט לעשות את הדבר הנכון, שהוא יראה את עצמו כמי שבעצם עוצר פה איזשהו תהליך כזה של הידרדרות, ויחשוב שהוא גיבור ולא מישהו שתוקע סכין, והוא באמת יעשה את הדבר הנכון, רק באיחור אדיר. אני חושב שזו הדרך הנכונה. הבעיה שלנו כרגע זה שהציבור, הלוחות זמנים לא פוגשים את ההתעוררות של הציבור. זאת אומרת, הציבור מתעורר, המספרים גדלים, אמרתי, היה למעלה מ50,000 במוצ"ש, עדיין זה לא מספיק, אנחנו צריכים 200, 300, 400, 500 אלף, זה הסדר גודל של המספרים שאתה צריך להזיז את המחט, ולגרום גם להסתדרות ולכל שאר השחקנים על המגרש לזוז. אני מקווה מאוד שנצליח לעשות את זה עד אפריל, עד פיזור הכנסת ופיזור המושב הזה ופסח, אבל אם לא, אז אתה יודע, יהיה מושב הבא. אנחנו לא מתקדמים לבטל, בסוף יש לנו מדינה אחת, חייבים להילחם. תגיד, ולסיום העניין של, לא יודע, אתה אופטימי בכיוון הזה? זאת אומרת, לי מאוד חשוב שאנשים יישארו בסוף, גם עם תקווה וגם עם אופטימיות, כי בסוף, אתה יודע, אנחנו חיים בשכונה לא קלה, במדינה לא פשוטה, ויש גם הרבה מאוד צדדים אופטימיים של התעוררות אזרחית, אבל השאלה אם אתה בתוך הסיפור הזה, מה ההרגשות שלך? כי נגיד לפני המלחמה, אני חושב שהיית בן אדם מאוד מאוד אופטימי. זאת אומרת, ראית את האור ואת העוצמות האדירות שיש בעם הזה, השאלה אם היום אתה באותו מקום. כן, לגמרי, אני מאוד אופטימי, אני אומר עוד פעם, בסוף יש פה את השאלה הדווח קצר ודווח ארוך. בדווח קצר יש פה סוגיות של לוז בהתעוררות ציבורית וכן הלאה. בדווח הארוך אין לי ספק שהצומת הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שהתחיל בינואר שנה שעברה, הוא צומת שאנחנו נמצאים ממנו פי כמה וכמה יותר מחוזקים. זאת אומרת, בסוף אתה רואה פה ציבור שהתעורר והבין שאין יותר לעשות אאוטסורסינג לערכים שלך, אין יותר לעשות אאוטסורסינג למדינה, אתה רוצה שהמדינה תיראה כמו שאתה מאמין שהיא צריכה להיראות, אתה צריך לעבוד בשביל זה, אתה צריך להתנדב, אתה צריך להיות מעורב, אתה צריך לקחת חלק, אתה צריך לתרום, ואתה רואה פה דברים מטורפים. אני אסיים באנקדוטה קטנה. כשעלינו לירושלים, אז תפסה אותי מישהי ביום שישי, במחלף שורש, ואמרה לי, תקשיב, אני בת, לא זוכר, 50, 60, סדר גודל כזה, ומאז רצח רבין אני אזרחית בישראל, אבל אני לא באמת חוברת למדינה הזאת. הבאתי פה ילדים, אני חיה פה, אבל הרגשתי ניתוק מהעם, מאז רצח רבין. ומה שקרה לי במחאה, זה שפעם ראשונה, מאז רצח רבין, התאהבתי מחדש בעם ובמדינה. ואני חושב שיש מאות אלפים, אני אומר לך, אני מסתובב בכל הארץ, מאות אלפים שהתאהבו מחדש בעם ובמדינה הזו, ואחרי שממשלת הזדון הזו תלך, וזה באמת ממשלת הזדון, וזו באמת ממשלה שמוציאה לך אתה לא מצליח לראות את האופק לפעמים, אבל ברגע שהיא תלך, אני חושב שהאופק הוא טוב מאוד, ושאנחנו נמצא פה ציבור מאוד מאוד גדול ונחוש, שישרטט פה קווים חדשים לאיך המדינה הזאת צריכה לראות. ולכן בטווח הארוך אני מאוד מאוד אופטימי, אבל כנראה שיהיה קצת יותר קשה עד שיהיה טוב.
כן, ועם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. תזמין מה בול. יש ב-6:30, תתן שנייה את הפרטים של מוצ"ש הקרוב. מוצ"ש הקרוב, 6:45, בקפלן, בעוד 30 מוקדים ברחבי הארץ. זה גם ערב פורים, אז יהיה גם פעילות שקשורה לפורים בהקשר הזה. תצאו חבר'ה, אף אחד לא יצא, אם אתם לא תצאו ותגידו שאחרים יצאו, אז אנחנו נתעכב ונתעכב, ובינתיים הם יהרסו ויהרסו ויהרסו ויהרסו, זה רק עלינו לצאת. לגמרי. תודה רבה, רדמן, כל מה שאתה עושה. תודה חבר'ה, תודה, לילה תודה טוב. רבה. ולסיום, שוב, אנחנו מלאים כאן בזום, אז אם יש מישהו שעוד רוצה להצטרף אפשר בפייסבוק, אבל אנחנו ככה לקראת סיום, אנחנו נעבור לטל שניידר, שהיא עיתונאית ופרשנית פוליטית הרבה שנים, וגם אימא לחייל, קצין, נכון? ב-202, אני טועה? כן, קצין בצנחנים, כן. ועוד בת חיילת בשריון. הבנתי. מה שנקרא שוויון בנטל נמצא בבית משפחת שניידר. אז, אבל צנחנים עכשיו בחוץ, נכון? אם אני זוכר נכון. חצי חצי. הוא לא בפנים כרגע, הוא היה 5 חודשים. וכמה ימים לא דיברתי איתו בשיא? השיא היה בהתחלה, בכניסה הראשונה באוקטובר. היה שם 23 ימים רצוף שלא דיברנו איתו, והתחלנו באיזשהו שלב קצת כן, בזכותך הצנחנים קיבלו טלפון הביתה, לא? ברשתות, כי היה הרבה פער בין היחידות השונות, בצנחנים איכשהו התעללו בהם קצת יותר, לא יודעת למה. אז אחר כך הם לא יצאו, באמת הם לא היו בבית המון זמן, הם לא היו בבית מ-7 באוקטובר עד 20 בדצמבר, 20 משהו כזה, 21 בדצמבר, אז הם יצאו ל-48 שעות, ואז הם עברו לח'אן יונס, ושם הם היו עוד איזה, כאילו הפעם הבאה שהוא בא הביתה הייתה משהו כמו 14-15 בפברואר, גם ל-48 שעות, אבל כבר בשלב הזה כבר באמת התארגנו יותר טוב על טלפונים, על רדיו, הוא גם עבר תפקיד, אז היה ככה מפקד קצת יותר טוב, הדברים קצת השתפרו, ואז מאמצע פברואר הם פחות או יותר ביציאות יותר נורמליות, אפילו קיבלו רגילה כבר. וואלה. היו כבר בבית חופש שבוע, כן. ממש פינות. תנו להם ממש לנוח, ממש. כן. טוב, שיחזור בשלום. יש שם הרבה חיילים בודדים, זה דבר די מדהים ביחידות הקרביות. זאת אומרת, חיילים כאילו שהם מבלגיה, מקנדה, מגיאורגיה, וברגילה הזאת שהם קיבלו, הם נסעו להורים שלהם. וואלה. נסעו לחו"ל, כן. האמת שלנו היה חייל שב7 באוקטובר בא מארצות הברית, בלי המשפחה שלו, זאת אומרת עזב שם אישה ושתי בנות, והוא היה איתנו 5 חודשים במילואים, ובאמצע המילואים הבאנו את אשתו ואת שתי הבנות ככה בהפתעה לארץ, אז זהו, באמת יש מלא חיילים בודדים גם בשדה. מלא חיילים בודדים בצה"ל, מלא. זה מדהים, בכל מחלקה 3-4, ממש הרבה מאוד. כן. טוב, תודה טל, הבאנו אותך לדבר על הבן, אז נראה לי שזה. רצינו טיפה לשמוע ממך, טל, לא יודע אם יהיה לך תשובות להכל, אבל בכל זאת נשאל. א', האם את חושבת שיהיו בחירות מתישהו בקרוב? זאת אומרת, אם דוקטור אמיר פוקס מהמכון הישראלי לדמוקרטיה דיבר על סוף 26 כהתאריך שחייבים להגיע לבחירות, אז השאלה בתוך 2.5 האלה, מה את צופה? זאת אומרת, ברמת החודשים הקרובים בעוד שנה, או בעוד 2 פלוס שמתקרב לזה? נשמח טיפה לשמוע ממך. בדרך כלל סביב תקציב, קשה מאוד להעביר תקציב. מה שעבר עכשיו זה לא תקציב שמפיל ממשלה, כי זה היה רק תיקונים לתקציב. התקציב הבא שאם לא עובר ומפיל ממשלה, הוא חייבים לחוקק אותו עד מרץ 25. אז כאילו הסברה ההגיונית היא שאיפשהו לקראת מרץ 25 הם לא יצליחו להעביר, אתה לא יודע אם הם לא יצליחו להעביר ויקרסו, או שכבר קודם לכן, כי ראינו את נתניהו הרבה פעמים כבר מקדים כביכול ומפזר, אז זה דרך אחת. דרך אחרת שראינו בעבר זה כשליברמן התפטר מתפקיד שר הביטחון, זה היה בנובמבר 2018, זה גלגל תהליך. אם אתם זוכרים, הבחירות היו הבחירות הראשונות מתוך, אתם זוכרים שהיו 5 מערכות בחירות? אחת אחרי השנייה?
כאילו היה גם קורונה, היה 5 מערכות בחירות, ועכשיו מלחמה, אנחנו בשנים באמת מאוד קשות מבחינת, אז אם אתם זוכרים, ליברמן התפטר בנובמבר 2018, אגב, זה די מדהים ללכת לטקסט ההתפטרות שלו, ממליצה לכל אחד לעשות גוגל, אני אפילו עשיתי על זה כתבה לא מזמן, כל טקסט ההתפטרות שלו זה מדינת ישראל שוגה ביחס לעזה. והיא לא תוקפנית מספיק, היא מוותרת לחמאס, כל הדברים שהצעת, תקשיב, לקרוא את הטקסט שלו מנובמבר 2018, זה טקסט נבואי, כאילו אני יודעת שלא נהוג במקומותינו להחמיא לליברמן, אבל תקשיבו, זה פשוט טקסט מטורף נבואי. אז הוא התפטר, ואז ממש זמן קצר לאחר מכן, נתניהו התחיל לגלגל את הבחירות, כאילו הוא ניתק את זה כביכול מההתפטרות שלו, חיכה איזה שבועיים, ואז הוא אמר זה לא קשור, זה תקציב או משהו כזה, וב-9 באפריל 2019 היינו בבקו"ם. יש מישהו שאני רוצה שיהיה בבקו"ם. ב-9 באפריל 2019 היינו בקלפיות. זאת אומרת שאם נשליך את זה לימינו, אז את אומרת שיכול להיות שהתפטרות של שר או שניים מהליכוד שיגידו איני יכול עוד, למרות שהם לא אומרים את זה בשנה וחצי האחרונות, אבל נניח שהאסון הזה כן טלטל שם כמה אנשים. לא, אמרת שרים מהליכוד? או לא מהליכוד. לא, אני במידה מסוימת עם נתניהו לאורך השנים למדתי שהדברים שלו הוא חוזר על עצמו. זאת אומרת, מה שהיה פחות או יותר זה מה שיהיה. אני לא אומרת, יכול להיות דברים שונים, אבל בגדול הוא די חוזר על אותם המהלכים. הוא הולך עוד פעם לאותם המהלכים. ההבדל היחיד הוא שזה פעם ראשונה, ולכן כביכול אם יתפטר שר, אם תפרוש מפלגה, לא יתפטר שר מהליכוד, אלא תפרוש מפלגה כמו תקווה חדשה, ימין ממלכתי, או בני גנץ, המחנה הממלכתי, כביכול זה יכול להתחיל לגלגל איזשהו תהליך, אבל זה פעם ראשונה מזה הרבה מאוד שנים, שהוא מאוד לא פופולרי בסקרים, בכל ההיבטים, גם מנדטים, גם התאמה לראשות ממשלה. התאמה לראשות ממשלה זה פשוט ששואלים את האנשים, אתה מרוצה או לא מרוצה ממנו, והוא במספרים שליליים. זה פעם ראשונה שזה קורה מזה הרבה שנים, אז כל מה שאני אומרת שהוא חוזר על אותם המהלכים, יכול להיות שהוא לא יחזור עליהם, בגלל שהוא בעצם גוזר על עצמו לא להיבחר. מצד שני, שתסתכלו על 5 מערכות הבחירות, מה שקרה בעצם, צריך להגיד, הוא גם היה כבר לא פופולרי ב4 מתוך 5 מערכות בחירות, הוא לא הצליח להיבחר. מה זה שבן אדם לא מצליח להרכיב ממשלה? זה שהציבור לא רצה אותו. והוא הלך לעוד מערכת בחירות, ועוד מערכת בחירות, ועוד מערכת בחירות. זאת אומרת, הוא כאילו, גם כשהוא היה לא פופולרי ולא מצליח, הוא כל הזמן דבק בקטע הזה, כן, כן, עוד פעם קמפיין, כי יש בו איזה משהו אצל נתניהו שהוא כנראה נורא אוהב קמפיינים, והוא גם נורא סומך על עצמו שהוא יצליח בקמפיין. זאת אומרת, הוא גם יכול להיות שגם היום, שוב, אני לא נמצאת בתוך הראש שלו, אבל גם יכול להיות שהיום הוא יגיד לעצמו, כן, אני יכול, כמובן שהוא מדבר לעצמו באנגלית, כן? I can fix it עם איזשהו ניצחון מוחלט, או איזה שהם לא למדינה פלסטינית, או איזה משהו שהוא ממציא לעצמו, וכאילו, והוא טוב בקמפיינים, הוא ממציא, ואז הוא חוזר על המסר 10,000 פעמים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הוא לא משנה, לא זז מילימטר מהמסר. אם תראו עכשיו, המסר הזה של ניצחון מוחלט, זה לא מסר שעובד לו כרגע, נכון? הוא כאילו על הפנים בסקרים, חוזר על זה כל נאום 10 פעמים, עוד פעם ועוד פעם, חוזר ואומר את זה. אז גם יכול להיות שהוא ילך על זה, הוא יגיד, כן, אני אלך על זה קמפיין, אני סומך על עצמי שבקמפיין אני אצליח, אני אפחיד את האנשים, כאילו, יש בו משהו שהוא נורא סס אלי קרב של קמפיין, הוא מאוד אוהב את זה. אז אני לא יודעת להגיד לך בדיוק, אבל אם גנץ יפרוש, יכול להיות שזה יגלגל תהליך מסוים. זה דרך אחת, למרות שאני... ואת רואה איזושהי השפעה שהציבור יכול להשפיע? זאת אומרת, שמענו פה על הפגנות בארץ של בחירות, או על הפגנות בארץ ובחו"ל של דברים שקשורים לחטופים, או הנושא הגיוס. קודם כל צריך להגיד שההפגנות שהיו בשנה שקדמה למלחמה, הן היו מאוד אפקטיביות, אבל לא בלהביא בחירות, הן היו אפקטיביות בלהביא תוצאה חוקתית קריטית מאוד, אבל הם לא היו צריך לנסח את זה, הם היו אפקטיביות בלבלום מהלכים. מה שהיום יש הפגנות שרוצות להניע מהלכים של לגייס חרדים, אני לא יודעת אם זה יכול להצליח, כי זה לגרום לממשלה לעשות מעשה.
בעוד שמה שההפגנות עשו זה, הם גרמו לממשלה להשעות. זה שתי פעולות שונות. לממשלה הזאת, למנהיגות הנוכחית, הם לא מסוגלים לעשות מעשה. זאת אומרת, הם חסרי, מה שאנחנו אומרים, הם לגמרי בדיספנקשנל, הם לא מסוגלים להניע מהלך כל כך קריטי למדינה של גיוס חרדים. הם חסרי יכולת, אימפוטנטים. אז אני לא יודעת אם הפגנות יכולות לגרום להם לעשות, אבל הן יכולות למנוע דברים. אני אגיד דבר אחד לגבי ההפגנות ולגבי מה שקורה. אני חושבת שגם הרגשתי את זה כמעט מהרגע הראשון, שהציבור לא כל כך יצא ועדיין לא כל כך יוצא להפגין, או לא חוזר למשהו, לאופן שבו הציבור התנהל לפני 7 באוקטובר, מסיבה פשוטה, יש שתי סיבות מרכזיות. אחד, זה חטופים. אנשים לא מצליחים להוציא את עצמם מהאבל ומהקושי והחיים האלו שבהם יש כל כך הרבה, כרגע 99 ישראלים שכביכול אמורים להיות בחיים, שנמצאים בשבי, לא מסוגלים. וכאילו, והסיבה השנייה, זה שכל כך הרבה אנשים הם או הורים לחיילים, או משפחות של חיילי מילואים, ואז הם גם לא מסוגלים להביא את האתוס הזה של כאילו להיות ברחובות, וזה פשוט קשה להם, כי תחשבו כל אחד, יש פה המון מאזינים, תחשבו כל אחד מכם, אם יש לו בן שנמצא בח'אן יונס, הוא כל היום כאילו, זה חצי דיכאון קליני, זה לחץ נפשי נורא גדול. אז אני חושבת שביום שבו החטופים יצאו, ייפתח פה, ככה אני מרגישה שזה כאילו, ברגע שחטופים יצאו, גם שלא תיגמר המלחמה, אם המלחמה תמשך אחרי, או זה, אני לא יודעת, מלחמה בצפון, או לא יודעת מה יהיה, אבל כש-134, 99 אנשים יצאו, אני חושבת שיהיה פה איזשהו, זה יפתח איזשהו סכר, זה ישחרר. עכשיו, לצורך העניין הזה, זה נורא עצוב לי לראות מהצד, שדווקא הפגנות החטופים, הן לא מלאות בציבור. כאילו הייתי מצפה שמי שכבר רוצה להפגין, יפגין עם משפחות החטופים. לא בקטע של כאילו להפיל ממשלה, אלא פשוט תבינו, אם החטופים יצאו, סיכוי מאוד גבוה שהמלחמה תגיע לקצה האמיתי שלה. ואז גם הממשלה תגיע לקצה האמיתי שלה. אז כאילו הפיצול הזה שהרבה אנשים, שיש הרבה יותר אנשים שמפגינים להחלפת ממשלה, יש בזה משהו קצת בעייתי, כאילו אני אומרת כאילו... למרות שאפשר, את יודעת, הטענה הנגדית אומרת שהממשלה הזאת, בגלל ההרכב שלה, הסיכוי שהיא תסכים לבצע מהלכים משמעותיים לטובת שחרור החטופים. את יודעת, בן גביר וסמוטריץ' ואחרים... אבל הם לא מרגישים לחץ מהעם כיום, כאילו אפילו היו כמה סקרים, שגם דעתי נעשו בצורה מאוד לא מקצועית, כי הם הציבו משוואה קיצונית ביותר, שהיא כנראה לא המשוואה הנכונה, וזה היה ספין שלדעתי לשכת ראש הממשלה פשוט בישלה אותו, ואז הסקרים הראו זה. עכשיו, והסקרים האלו גם גרמו לתזוזה בדעת הקהל, שאתה הולך ואתה מדבר עם ליכודניקים, והם אומרים לך, לא בכל מחיר. אז כאילו, הם לא מרגישים מהעם כאילו גם המשפחות של החטופים כל הזמן אומרות את זה, אנחנו לבד. אנחנו כל הזמן לבד, בגלל שהם כזאת כמות של אנשים, אז ברור שכל אחד שיש לו את כל המשפחה וזה, והם יוצאים, אז הם כן מצליחים להגיע לכמה אלפים, אבל זהו, זה נשאר בכמה אלפים. אז תחשוב, אם היה לחץ על ההנהגה מהעם יותר בהיבט של החטופים, יכול להיות שההנהגה הזאת גם הייתה מתקרבת לקיצה יותר באיזשהו מובן. סליחה שאני מערבבת את זה, אבל זה... לא, הדברים מעורבבים, ושמענו פה גם בשיחה הזאת דילמות של אנשים ושל מובילים על המחאות השונות. אני חושב שגם וגם, זאת אומרת, אני בתור אחד שקצת קשה לי לחזור להפגנות אחרי כל כך הרבה ימי מילואים, ואחרי שאני יודע גם מי, את יודעת, קיצור, יש שם איזשהו אתוס אחר. אני יכול להבין מאוד גם את אלו שמפגינים למען בחירות. בסוף אני גם יכולה להבין, אבל אני חושבת... הטענה של היציאה להפגנות לבחירות היא
שעד שלא תתחלף פה ממשלה, אז לא יהיה פה טוב יותר באף אחד מהתחומים. אבל אז ויכול להיות זהו, שהמלחמה הזאת תימשך עוד 3 שנים כדי לשמר כיסא של אדם כזה או אחר. זאת אומרת... אבל אני חושבת שהדבר הכי חשוב עבור העם הישראלי כרגע, זה להוציא את החטופים. וכל עוד הם לא מרגישים לחץ ציבורי להוציא את החטופים, הם ישנים בעמידה. ולכן הדברים האחרים, כאילו, עם כל הכבוד, אני כישראלית, אם אתה אומר לי עכשיו, מה יותר חשוב לך, כאילו, שביבי יתחלף או שיוציאו את החטופים? קודם כל חטופים. אני מוכנה לסבול אותו עוד כמה שנים, אם אני יודעת שהחטופים יצאו עכשיו, ממש. זה מעל הכל, זה פשוט לא יאומן שהגענו לכל כך הרבה זמן, והם עדיין בפנים. ואחת הסיבות זה שההנהגה לא מרגישה לחץ מהעם על זה. לא מרגישה לחץ. אז לסיום טל, מתי, אם חייבים, את יודעת, אף אחד לא שומע אותנו, מתי יהיו בחירות? זאת אומרת, את חושבת שמרץ 25, אזור התקציב, זה הכיוון? זה נראה לי מה שאומרים הכי מאוחר, יכול להיות שיהיה קודם. יש פה איזשהו סצנריו שהתבשל בימים האחרונים, אני כתבתי איזשהו טקסט שכתבתי, כאילו מה סער עשה, אני לא כל כך הבנתי, בתור פרשנית פוליטית, לא כל כך הבנתי את המהלך שלו, כי בעצם ברגע שהוא בא והציב אולטימטום, הוא אמר, לא רק שאני מתפצל, בסדר, התפצלת, מציב אולטימטום שאני חייב להיכנס לקבינט המלחמה, אז הוא בעצם בא ואמר, לא מכניסים אותי לקבינט המלחמה, אז אני פורש מהממשלה, כי מה, אני לא אפקטיבי. אז מצד אחד, אם הוא פורש מהממשלה, אז כמו שאמרתי לכם קודם, פתאום הממשלה הזאת מתחילה משהו שמתפרק. אם הוא נכנס לקבינט המלחמה, כמו שהוא דורש, אז הוא דורש אז סמוטריץ' ובן גביר גם רוצים, וביבי כאילו אין לו ברירה איתם, ואז בני גנץ אומר, סליחה, מה אני עושה פה? ואז בני גנץ פורש, זאת אומרת, כאילו נוצר פה מצב שזה או שזה פורש או שזה פורש, ואז אם בני גנץ פורש, אז עוד פעם אמרתי לכם, זה מעין תהליך כזה, אתם לא יודעים לאיפה זה יידרדר, אם גדעון סער פורש, תהליך, אם שניהם פורשים, יש פה איזשהו כאילו רמז כזה או משהו כזה כאילו, שוב, אני אומרת, לא לגמרי הצלחתי להבין מה גדעון סער עושה. מצד שני, אני כן מכירה אותו ויודעת שהוא נורא נורא מחושב פוליטית, אז אם הוא כבר רואה את עצמו פורש, אחרי שהוא מציב אולטימטום, אז הוא כאילו מריח את ההתפזרות. יש כאן איזה משהו, כאילו יש תחושה כשכל המערכת הפוליטית נערכת לבחירות, ראיתם את הכרזה שבן גביר שם, רואים את הלחץ של סמוטריץ' שהוא לא מצליח למצוא בוחרים, אז אם כולם נערכים לבחירות, אז תמיד יש את התחושה הזאת לפני, כולם נערכים לבחירות, אז הם כנראה שהן באות, ככה נדמה, אבל מצד שני, לא יודעת מה להגיד לכם, כאילו זה אולי נדמה לאנשים כבר נדמה ב7 באוקטובר שממשלה הזאת נופלת, וזה לא קורה. יש כאלה שאפילו מנובמבר 22, זה נדמה להם שהיא הולכת ליפול, אבל בינתיים הם 1.5 שנה בשלטון, ומקווה שאת יודעת, לא יהיו עוד אסונות לפני שתהיה כאן... הממשלות לא מחזיקות פה יותר משנתיים, 2.5, גם אם לשפוט לפי כאילו ההיסטוריה. הממוצע, כן, בגדול, כאילו מרץ 25 זה תחזית אופטימית בשבילהם. טוב, אז נסיים בנימה אופטימית זו. תודה טל, לילה טוב, ודרישת שלום לבן. ביי. זהו, לסיום ככה, אני אגיד, שוב, אני מדבר גם באופן אישי וממקום מאוד אישי, לי לא קל לחזור להפגנות אחרי המילואים, אחרי שהיו לי הרבה מאוד שיחות עם אנשים שחושבים מאוד אחרת ממני, אבל אני חושב שאין ברירה. יש פה מבחינתי סוג של מילואים אזרחי, ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות את זה בכבוד לצד השני. אני חושב שלא צריך להידרדר לשיח מאוד מסית ומפלג ולא יודע מה, צעדים דרמטיים כאלה או אחרים, אבל בסוף אם כולנו נשב ספונים בבית, אז הממשלה, שלדעתי הממשלה הגרועה בתולדות ישראל, פשוט תמשיך להיות כאן לעוד הרבה זמן, ואני חושב שלא בשמיים היא. בכל מקום שיש בו מאבק, ויש בו גם תקווה, ואני חושב שכן בסוף ייאוש זה לא תוכנית עבודה,
ואחרי ה7 באוקטובר יש הרבה סיבות להיות מיואשים, אני חושב שגם יש הרבה מאוד סיבות להיות עם אופטימיות. החברה האזרחית המדהימה שנוצרה כאן שנה וחצי האחרונות, לא רק שלא נעלמה, אלא היא כאן עם הרבה יותר עוצמות, וגם אם אנשים עדיין, חלקם עוד לא בוחרים לצאת ולהפגין, או מפגינים על נושאים כאלה ואחרים או כאלה, כולם נמצאים כאן. ואני חושב שאנחנו גם הרבה יותר קרובים לממשלה חדשה, לישראל טובה יותר, בתקווה גם לשחרור החטופים ממה שהיינו לפני כמה חודשים. ולכן אני חושב שאם מסתכלים על המגמה, אמנם אנחנו די למטה, אבל המגמה היא כן מגמה של התחדשות ושל עלייה, ואני חושב שכן המדינה שלנו יכולה להיות במקום הרבה יותר טוב, בעוד, אם ניקח את הדברים של טל, גג עוד שנה מהיום. זהו, זה ככה לסיום, ואני כן שוב אומר לאנשים, תתנדבו, תיקחו חלק, תייצרו עשייה, תשתתפו בהפגנות, תתמכו בארגונים השונים שעושים טוב בחברה שלנו, ומייצר גם אופטימיות, גם תקווה, וגם ככה את היכולת לשינוי. אז תודה רבה רבה לכל מי שהצטרף אלינו הערב. כרגיל, הסיכום של הזום יישלח מחר בקבוצות הוואטסאפ שלי. וזהו, לילה טוב, בשורות טובות, וגם נגיד פורים שמח שמתחיל בתחילת שבוע הבא, ובפורים יש כזה, ונהפוך הוא, אז אנחנו נעבוד על זה שיהיה כאן טוב יותר לכולם. זהו, תודה רבה, לילה טוב, ביי.